אני בן 34, צונח בפארדייב משנת 2002, ויש לי כרגע בסביבות ה-7,000 צניחות. אני נשוי פלוס ילד בן שנה ו10. הגעתי לפארדייב אחרי טיול ארוך באוסטרליה ניו זילנד, ושם עשיתי קורס צניחה חופשית. בעצם ידעתי מאוד מוקדם שזה המקום שלי. בוא נחשוב על זה רגע. יש לי גם איזה צניחה בשביל. בודי, די. צניחה, על פי באמת תיאוריות קיומיות, מעלות שאלות מאוד מעניינות, הן מחזקות את הקיום האנושי, הן מחזקות את הקיום שלי. פשוט לא לתפוס את הדברים כמובן מאליו. זאת אומרת, גם עכשיו אני לא בדיוק מבין מה קורה.